המתקפה הישראלית בעזה, צוק איתן, נתפסת בציבוריות היהודית-ישראלית כמוצדקת ובלתי נמנעת. למרות זאת, הלבטים, הביקורת וההתנגדות הלכו והתרחבו במהלך המלחמה ולאחריה, ואיתם מרחבי הדיון שנוצרו. לאחרונה סיכרנו מפגש של ימנים ושמאלנים בנושא גבולות השיח הציבורי בזמן מלחמה. לפני שבועיים התקיים הכנס הגלילי הערבי-יהודי למאבק בגזענות שהותירה מאחוריה צוק איתן. שבוע שעבר הצטרפנו לדיבייט ביוזמת צעירי הליכוד בנושא תוצאות צוק איתן. ניסינו בעצם ליצור איזושהי מסגרת נעימה, פשוטה לחבר'ה צעירים שאפשר יהיה לבוא ולדבר בה ולהחליף רעיונות באווירה שתאפשר שיח פתוח, מוגן, ואולי מי יודע, אנחנו נצליח לייצר פה איזשהו מצב שאפשר לדבר בצורה הגיונית ושפויה. לאירוע שהתקיים במועדון השפגת בתל אביב הגיעו אמנם בודדים, אבל עמדות מנוגדות בהחלט היו שם. בסופו של דבר, כן יש חשיבות אסטרטגית לשטח, ואנחנו לא יכולים לוותר עליה. אז אם יש פרטנר שבאמת הוא בתמים רוצה איתי שלום ואומר, בוא אני אגיע איתך לשלום, אהלן וסהלן. אני בעיניי, ישראל היא לא פרטנר. ישראל לא עשתה שום דבר בשנים האחרונות שיוכיח שיכולה להיות פרטנר לשלום. כל הסכם שאי פעם עשינו שנתן משהו לפלסטינים, לא קיימנו, ויש, כאילו, וזה גם עניין של לדעת שזה קורה, לכן מתיידעים מתקשורת שמאלנית או מתקשורת אלטרנטיבית, בתקשורת המרכזית לא מדברים על דברים כאלה, לא מספרים לנו את זה, אומרים, זה בא משום דבר, פתאום מפציצים אותנו, ולא אומרים את כל הדברים שישראל עושה בדרך, שזה למשל, הם מתיידעים גם מהתקשורת הפלסטינית, מגלים המון דברים שקורים כל הזמן, שלא מספרים לנו עליהם, שגוררים לתגובות כאן, לתגובות אלימות, וזה אפילו טבעי שהם יהיו תגובות אלימות, כי דורכים עליהם, והם חיים שם במצב בלי זכויות. אני מצפה עם ראש הממשלה בנושא המדיני להישאר שמרן, ולא להמר בביטחון של האזרחים שלו. הוא לא רצה להפיל את החמאס, כי הוא לא יודע מה יבוא אחרי זה, אולי יהיה כאוס, אולי יהרגו הרבה מאוד חיילים, אולי יהיה לחץ בינלאומי, לא יודע מה, זאת אומרת, אי אפשר לדעת, פשוט אי אפשר לדעת. ולכן נזהרים ומחכים לשעת כושר, למתי שיהיה נוח לשפר את המצב. כנראה זה לא יקרה בעידן הקרוב, אני לא מבטיח יונה לאף אחד. השנאה הזאת לא באה משום מקום, זה לא, רגע. זה לא, השנאה הזאת, זה לא שאנחנו באיזו סביבה עוינת בצורה ניטרלית, שככה הם פשוט יסנאו אותנו לעד. יש פה אנשים שחיים תחת כיבוש ושחיים בעוני, ליד מדינה שחיה באושר, שגרמה להם להרבה עוולות. במהלך המלחמה, פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני קיים בכל ערב את אוהל השלום ברחבת הסינמטק בתל אביב. את הדיון שערכו שם על מקומן של נשים בסכסוכים מזוינים הבאנו בעבר במלואו. השבוע התקיים באוהל השלום דיון בנושא נשים עושות שלום, התארגנות של נשים מהמלחמה האחרונה למען הסדרי שלום. אז נשים עושות שלום הוקם במהלך הקיץ האחרון, במהלך קיץ 2014, מתוך ייאוש מאוד מאוד עמוק. אני חושבת שהמלחמה הזאת נתנה להרבה מאיתנו, זה לא רק ייאוש, זה תחושה של שבר במשמעות של החיים פה. ותוך כדי המלחמה ותוך כדי הקיץ התחילו להתארגן התארגנויות של נשים. וזה היה מעניין, זה כמעט הייתה תופעה. הייתה התארגנות של נשים יהודיות וערביות בנווה שלום, והתארגנות של נשים יהודיות וערביות ביפו, אמהות שואלות. התארגנות שנקראת נשים אומרות חלס, שצברה המון המון כוח מהיר מאוד ברשת. ושאלנו את עצמנו, מה זה העניין הזה? למה נשים? למה אנחנו מחפשות אחת את השנייה דווקא במצב הזה של הייאוש המאוד מאוד עמוק הזה? חיפוש הזה היה בדיוק ההפך מכל מה שהמלחמה המטורפת הזאת היא סמלה. הרעיון של אם יש ייאוש, אז אנחנו קודם כל עושות. וככה קמה התנועה, רצון לאחד את ההתארגנויות השונות שהיו בקיץ הזה, ולהוביל אותם לעשייה פוליטית. הרבה מעשייה היא עשייה בשטח, בכל מיני מקומות בארץ, התארגנויות מקומיות. עכשיו, התנועה של נשים עושות שלום, היא תנועה שבעצם כוללת לפעם הראשונה נשים מכל קצווי הארץ, מדעות פוליטיות שונות. עכשיו, לא כדי לעשות רק להיות ביחד, לעשות פיוס, שזה כבר דבר מאוד מאוד חשוב בפני עצמו. זו מטרה מאוד מאוד חשובה. מטרת על הייעוד שלנו לעורר לחץ ציבורי מאוד מאוד חזק ורחב בכל המעגלים של המדינה, כדי ללחוץ על הממשלה להגיע להסכמים מדיניים. אנחנו נהיה אמהות שכולות, אחיות שכולות, סבתות שכולות,
שאנחנו נחבק את החיילים, שנביא להם אוכל, אבל אף אחד לא שומע לדעה שלנו. ואני הצטרפתי לנשים עושות שלום, לא רק כאלה שמדברות על שלום, אלא אני חושבת שאנחנו צריכות לבוא בדרישה לשתף אותנו בכל מהלך מדיני ואחר. הדיונים באוהל השלום ממשיכים להתקיים בכל יום ראשון.